אוקיי, אז אני משתף מסך, נעבור על תכנון כבישים, תכנון ניקוז, בסדר? כן. זה הדברים, תראה לי, יש דברים שאתה יותר רוצה להתמקד, יותר לרדת לפרטים, דברים שקצת פחות מעניין אותך, אז גם תגיד לי, יופי. אה, ונמשיך ככה. אז בוא נלך פה שנייה, נפתח את התוכנה. אה, נפתח אצלי, סיבילקאד, אני אעשה את ההדגמה על סיבילקאד 10.4, למרות שאנחנו מוציאים אוטוטו את סיבילקאד 11, כן. ושם יש דברים שהם טיפה שונים. Mhm. פשוט אני מעדיף שההדרכה תהיה חלקה יותר, כי ב-11 עדיין יש כל מיני פיצ'רים שהם לא 100. אז בואו נראה מה קורה. אוקיי, אני משתף מסך. יפה. רואים את המסך? לא. עוד לא? מאוד לא. עכשיו. כן, עכשיו. עכשיו? כן. יופי. כן. יופי. אז בעצם כשאנחנו פותחים את סיבילקאד, נפתח לנו סביבת השרטוט, שהיא יכולה להיות אוטוקאד או ZWCAD, בסדר? נפתחת Mhm. בצורה כזאת, כשהסרגלים של סיבילקאד נמצאים מסביב, או בצדדים, או למטה, וכדומה. עכשיו, כל התחלה של עבודה עם סיבילקאד צריכה בעצם להיות עם בנייה של משטח מסוים. Mhm. זאת אומרת, מתחילים בבנייה של משטח, ועל המשטח הזה בעצם בונים כביש. עכשיו, איך בונים את המשטח? זה יכול להיות בכמה דרכים. דרך אחת זה לקבל קורדינטות. לקבל קובץ של קורדינטות, להכניס אותו פה בתוך התוכנה, ולקבל גם בדרך כלל קובץ דיס של קווי רציפות, ולבנות בעצם את הסורפייס, את המשטח הזה, לבנות אותו בתוכנה, ואחר כך להתחיל לעבוד. יש בעצם ההבדל בין מה שמייחד, בוא נאמר, סורפייס, להבדיל מסתם קונטורס. כשאנחנו רואים איזשהו DWG עם קונטורס בפנים, אז מבחינת האוטוקאד, או מבחינת התוכנה, אז יש פה בעצם DWG יש עליו קווים, שבדרך כלל הם 3D פוליליין, יש להם גם גובה, וזהו. הקווים האלו מסמלים את גובה הקרקע במציאות. אבל בין הקווים עצמם, למשל, אין כלום. אוסף של קווים שנמצאים אחד לצד השני. לעומת זאת, כשיש לנו משטח, אז בעצם יש לנו בעצם שטח שלם. זה אומר שאני אוכל בכל נקודה על גבי המשטח, אני אוכל לדגום איזשהו גובה, לדגום איזושהי נקודה ואני אקבל גובה. זאת אומרת, גם אם אני לא נמצא על קו של קונטור ליין, של קו גובה, גם בין הקווים אני יכול לדעת מה x, y, z בכל נקודה. זה בעצם משטח, בסדר? עד כן. היום עם איזה תוכנה אתה עובד? עבדת? אם בכלל? אה, אני עבדתי משהו שונה לגמרי, לא, גם לא באוטוקאד. אהה, אני עבדתי אוקיי. לפני שנתיים, אני אפילו שכחתי איזה תוכנה, מה השם של התוכנה, זה היה במשרד של ינון. ינון זה כן. מיקרו סטיישן אולי? מיקרו לא. סטיישן בדיוק, כן. כן, נכון. ינון עובדים מיקרו סטיישן. כן. הם היחידים בארץ, אני חושב, שעובדים. נכון. בדיוק. אוקיי. אז בסדר. אז תראה מה אתה... תראה, יש לך גם בסיס ככה להשוות, תראה אם אתה כן. מתחבר, מה אפשר לעשות. אה, אז איך אתה רגיל לעבוד, עם קובץ רג ודיס או דברים אחרים? לא, כן, כן, מעדיף עם דיספריג. אז רג ודיס. אז רק כשאני שם את זה פה בצד, יש עוד אופציה כן. לבנות משטח, שזה בעצם לפתוח את ה-DWG בתוכנה, Mhm. וכמו שאמרתי, אנחנו צריכים להתחיל מבנייה של סורפייס. אז בעצם יש פה אפשרות לעשות פילטרינג לקווי הגובה,
פילטרינג לקואורדינטות שנמצאות על המסך, על הצרטוט, ובעצם התוכנה סורקת את ה-DWG, לוקחת את הנקודות, את הקואורדינטות שמסומנות עליו, או את ה-contours line, ויוצרת מזה בעצמה surface מחדש. זה גם עוד אופציה שקיימת. יש יותר משתמשים, יש פחות, אבל שתכיר שזה קיים. בסדר? הבנתי. אז אתה אומר שעדיף לעשות את זה דרך הקואורדינטות, נכון? ודיס וריגל. רג ודיס זה הכי קלאסי, הכי פשוט. אתה לא צריך לעשות פילטרינג ולסרוק, ולפעמים סריקה היא לא 100%. רג ודיס זה פשוט, זה קלאסי. אין פה טעויות ברג ודיס. אוקיי? אז אני אתחיל בבנייה של פרויקט חדש בעצם. אני הולך לכאן, כן, פייל, New Project. שואלת אם אני רוצה לשמור את השינויים, אין פה מה לשמור שינויים. אני הולך לכאן, ואני בונה בעצם פרויקט חדש שנקרא טסט 5, Save, יפה. פותח לי DWG משלו, למעלה אני יכול לראות את ה-path, את הנתיב של הפרויקט, איפה הוא נמצא בדיוק, בסדר? כן. ובעצם נפתח לי פה חלון של טופוגרפי coordinates. עכשיו, לשם ההבנה, כל החלונות האלו הם יכולים להיסגר ולהיפתח, אבל איך אנחנו פותחים את זה? יש לנו כאן את בעצם טופוגרפי ודיזיין. טופוגרפי ודיזיין זה בעצם שני המשטחים הבסיסיים שהתוכנה משתמשת בהם. מצב קיים, מצב מתוכנן. אז בטופוגרפי, אם אני פותח את זה, יש לי את coordinates, קואורדינטות של הטופוגרפיה של מצב קיים, קונטורס, כשאני רוצה לבנות את הקונטורס של אותו מצב קיים, פלנס של מגרשים, ליינס של קווי רציפות, של קבצי דיס שנמצאים פה, וקודס זה יותר למודדים, קודים, ובדרך כלל, ובאותה מידה יש פה בדיזיין, coordinates, contours, plans, lines, ועוד שני דברים שניגע בהם בהמשך. אבל בגדול, בנייה של שתי משטחים בצורה דומה. אז אני נכנס לטופוגרפי coordinates, פותח את coordinates, ונפתח לי פה חלון. אני הולך לכאן, load from file, לוחץ על זה, ומביא קובץ נקודות. קובץ רג, קובץ רג שיש לי נמצא למשל פה, לדוגמה בתוך samples, יש לנו קובץ רג, בסדר? אני לוחץ, מביא אותו, זה open, ובעצם הוא מגיע פה לתוך החלון של הקואורדינטות, כאשר החלון הקואורדינטות הוא חלון שהוא ניתן לעריכה. זאת אומרת שאני יכול ללחוץ על כל נקודה שאני רוצה ולערוך אותה כאן בתוך שורת העריכה פה למעלה. בסדר? יש כל מיני פקודות שאני יכול לעשות על הקואורדינטות, כמו הזזה, כמו יצירה של קואורדינטות חדשות, כמובן מחיקה, העתקה, יצירת דוחות של קבוצה מסוימת של קואורדינטות. הרבה פעמים, רוב הזמן מודדים משתמשים בדברים האלו, אבל לפעמים גם כבישניקים צריכים, ולכן כדאי ללמוד את הדברים האלו. אני לא אעמיק בזה עכשיו, כי יש פה עוד הרבה מה ללמוד, אבל אני רוצה לגשת ישר לתוך נושא הכבישים. ברגע שהעליתי לי כאן את קובץ הנקודות, אני יכול בעצם ללחוץ כאן על רפרש, למעלה, אני לוחץ על רפרש, ובעצם התוכנה מעלה את כל הקואורדינטות אל השרטוט. אז התוכנה בנויה בצורה כזאת שבעצם אנחנו עושים הגדרות מסוימות, אנחנו מעלים נקודות, אנחנו עושים עליהם כל מיני נקודות, ואז עושים רפרש, או בהמשך תראה נעשה apply, וכשעושים apply אז בעצם השרטוט מתעדכן. אז הנה, אם אני נכנס פה פנימה, אז הנה אנחנו רואים את הקואורדינטות שלנו, אוקיי? ועכשיו מה שנשאר לנו זה בעצם ליצור קווי גובה מהדבר הזה. אז אני סוגר את זה כי זה לא מעניין. אני הולך לטופוגרפי וקונטורס, ובעצם אני רוצה לבנות את הקונטורס שלי, אבל לפני שאני בונה את הקונטורס, אני ארצה לבנות קווי רציפות. זה שכחתי, אז אני חוזר שנייה לטופוגרפי ליינס,
זה הקובץ דיס שלי. אז קווי רציפות, גם ניתן לעשות את זה או מקובץ שאני מעלה, או מתוך ה-DWG אני יכול לפלטר קווים מסוימים ולהגדיר אותם כקווי רציפות. במקרה הזה אני באמת אקח קובץ דיס, אז כמו שראית, לקחתי טופוגרפי ליינס, אני הולך כאן לכפתור הזה, שכמו בקורדינטס, טעינה של קובץ, לוחץ על הכפתור, הולך לקובץ הדיס שלי, שנמצא כאן, בסדר? ולוחץ open. ואז התוכנה שואלת אותי אם אני רוצה לקחת את הנקודות שבקובץ הדיס ולהכניס אותן לתוך חלון הטופוגרפיה, או לא. אני אומר לה שאני בעצם לא רוצה, כן, צריך לעשות yes כדי שהוא לא יעשה את זה, כי ברירת מחדל יש זה עושה את אומר זה. שלא, הבנתי. כן. אם קוראים את כל ההודעה באנגלית וזה, אז כן. יש שזה מה שכתוב שם. והנה, יש לי פה את קווי רציפות, יפה מאוד. שלב הבא זה לבנות את הקונטורס. אז אני אלך לקונטורס, וכאן בתוך החלון הזה אני יכול בעצם להכניס את ההגדרות של הקונטורס, לראות איך אני רוצה, להחליט איך אני רוצה שזה ייראה, בסדר? ואחרי זה ללחוץ apply. אני בכוונה לא הגדרתי איך בדיוק אני רוצה שזה ייראה, כי אני רוצה שתראה איך זה נראה בהתחלה. בהגדרה של default, בסדר? זה מה שהוא יצר לי. עכשיו, אם אני רוצה למשל לשנות אינטרוולים, נגיד אינטרוולים כל חצי מטר, בסדר? אינטרוולס כל חצי מטר, ואני עושה apply, והוא מעדכן לי את השרטוט לפי אינטרוולים של כל חצי מטר. אוקיי, לפעמים זה לוקח יותר או פחות זמן, זה תלוי בגודל הסורפייס, כמות החישובים שהוא צריך לעשות. יפה. עכשיו, כמו שאתה ודאי רואה, יצירת הקונטורס הזאת היא לא משקפת את המציאות, בוא נאמר. כן. היא לא מדויקת. אוקיי? אז יש כמה שיטות לטפל בדבר הזה. אפשרות אחת זה להגדיר שטח מסוים שבו תהיה את המדידה. למשל, אתה לוקח איזשהו פוליגון מסוים, יוצר איזשהו פוליגון סביב השטח שלך, אוקיי? לוחץ select, אתה יודע מה, אני אעשה את זה, פשוט אני לוקח פוליגון מסוים, בסדר? נגיד אני עושה פוליגון כאן, כל הריבוע הזה, ואני אומר לתוכנה, תחשבי לי, כן, איך אני אומר, אני לוקח פה, הולך select, ולוחץ על המסגרת הזאת, ולוחץ enter. ברגע שאני לוחץ enter, אז בעצם יש לי פה 4 גבולות, 4 נקודות גבול, שבעצם מופיעות כאן, ואז כשאני אעשה apply, אז בעיקרון הוא אמור לעשות קונטורס רק לשטח הזה. הנה, בסדר? הוא עושה קונטורס רק פה בתוך השטח הזה. זה אפשרות אחת לעשות את הדברים. אפשרות נוספת, וזה אולי יותר, במקרה שלנו זה יותר יהיה אפקטיבי. קודם כל עשיתי X כדי למחוק את הגבול, בסדר? מחקתי את הגבולות. מה שאני עושה, אני בעצם אומר לתוכנה, לא לעשות אינטרפולציות בין נקודות שרחוקות מדי אחת מהשנייה. הרי מה קרה פה? התוכנה לקחה נקודה מפה, נקודה פה, וחיברה ביניהם. והאינטרפולציה הזאת היא לא נכונה. אני רוצה שהתוכנה תחבר רק נקודות שקרובות אחת לשנייה. זאת אומרת, אני מגדיר איזשהו גבול, וזה קורה בכפתור, פה, בתא הזה, Max Interpolation Length. אני מגדיר כאן איזה מרחק אני מוכן לתת בין הנקודות, למשל 50 מטר. בעצם אני אומר לתוכנה, אל תחברי לי נקודות שהן יותר רחוקות מ-50 מטר בין אחת לשנייה. כשאני לוחץ apply, אז אתה כבר תראה איך השרטוט של הקונטור הוא מתעדכן בהתאם, והוא יהיה הרבה הרבה יותר הגיוני ומשקף את המציאות. הנה, בסדר? כן. זה כבר הרבה יותר הגיוני. אז זה עוד דרך לעשות, וכמובן אם אני רואה שזה לא מספיק, אז אני יכול לצמצם את האינטרפולציות או להעריך את זה איך שאני רוצה. כן. יש פה כמובן אפשרות לראות את המשולשים, אם אני לוחץ פה על show triangles, אז נראה את המשולשים. יש פה אפשרות להציג את קווי הגובה עם איזשהו עגלוליות מסוימת, כן, שהוא לא יהיה קווים חדים, סמוד. זה כבר פחות משתמשים, אבל זה הסמוס עם זה? זה הסמוס?
smooth פה, Mhm. אוקיי? וזה בגדול לגבי היצירה של הקונטורס. עכשיו, כמו שאמרתי, אומנם פה אנחנו רואים נקודות קואורדינטות קרובות אחת לשנייה וקווי גובה, אבל האמת היא שהדבר הזה הוא משטח. איך אני יודע? אם אני לוחץ כאן פיק הייטס, בסדר? אני לוחץ על Okay. הכפתור הזה פיק הייטס, אז תסתכל פה למטה, בתוך השורות האלו, height Okay. t, בסדר? ואני לוחץ כאן למשל, אז אני Mhm. מקבל את כן. הגובה באותו מקום. זאת מה זה אומרת, TVD? אותו דבר? T זה המתוכנה, T זה הטופוגרפיה, כן, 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 כן. וה-D זה הקיים. כמובן שבגלל שאין לי אין לנו, כן. מתוכנן, אז הוא בעצם לקח את הגובה מהטופוגרפיה. בסדר? וככה אני יכול לדגום כל נקודה שאני רוצה, ולקבל את הגובה באותה נקודה. אוקיי? אז כן. זה אחד. לגבי תוספת, דרך אגב, של נקודות, אם אני הולך לטופוגרפיה ואני רוצה להוסיף איזושהי נקודה שהיא נקודה משמעותית בשבילי, בסדר? אני רוצה להוסיף כאן קואורדינטה שהיא תהווה לי איזשהו נ"צ מסוים, אז אני הולך לפיק, בסדר? פיק, ואני לוחץ כאן על המקום שאני רוצה, Mhm. ונוספה לי נקודה בשרטוט, עם הגובה שלה, כמובן. בגלל שיש כאן גובה, אם לא היה גובה כן. אז לא היה גובה, אבל כאן יש גובה כי זה כבר surface, ואת השם כמובן אני יכול לשנות איך שאני רוצה, IP לא יודע מה, סתם דוגמה, וכשאני אעשה רפרש, אז הוא יעלה לי פה שוב פעם את הנקודה, ויציג לי את פה הוא בונה מחדש את השרטוט, ועם הנקודה שנקראת IP. כן. בסדר? יפה, אז זה בגדול לגבי בניית, לא נתתי לו לסיים, דקה. אוקיי, אוקיי. עכשיו, זה בגדול לגבי יצירת המשטח. עכשיו בואו נתקדם קדימה, אני אכבה כמה שכבות כדי שזה פחות יפריע לנו בעין. ואת זה, אולי עוד אחד, שזה גם פחות מעניין. לא, זהו, בואו נתחיל עם זה. אז אני אצור פה איזשהו פוליליין שהוא יהיה הפוליליין של הכביש שלי. ואני מתחיל כאן. בדרך כלל עושים את זה עם שכבה נוספת, אבל נגיד אני עושה ככה, נכון? וכאן, נגיד שזה הכביש, בסדר? בגדול. זה יהיה בעצם הסנטר ליין, הכביש הראשון שלי. אני הולך כאן ל-roads, תחת roads, Mhm. ואני הולך ל-roads list. בעצם roads list, רשימת הכבישים שלי. כל פעם שאני רוצה לבנות, לפתוח כאילו כביכול כביש חדש, אז אני אצור אותו פה, רוד 1 זה כבר הכביש הראשון שלי, אם אני ארצה רוד מספר 2 אז אני אכתוב שמספר 2, מספר 3 ויהיו לי 3 כבישים בפרויקט, ותמיד אני יכול כמובן להוסיף ולשנות ולעשות כל מה שאני רוצה. בינתיים אני מתחיל עם כביש מספר 1, זה מה שחשוב לי כרגע. רוד 1, אני הולך ל-Road Horizontal Alignment, שזה בעצם התנוחה. הוא פותח לי פה את Design Coordinates. למה הוא פותח את זה? מיד תראה. אני לוחץ על Select ובוחר את בעצם עכשיו אני מתחיל לעבוד לפי מה שכתוב לי ב-Command Line. Mhm. Command Line כתוב לי Enter an Option, Polyline או Segments. Segments לפעמים יש כמה סגמנטים ואתה רוצה לחבר ביניהם. זה אופציות יותר מתקדמות של בניית כבישים בסיביל קאד, שאותם אפשר לראות פה בסרגל למעלה. בסדר? Mhm. יש כן. פה כל מיני חישובים מתקדמים של כבישים, אבל פה אנחנו עובדים עם פוליליין, אז אני פשוט לוחץ Enter, ואז הוא אומר לי Select Object, אז אני לוחץ על זה, Select Object, ו-Enter. ברגע שעשיתי Enter, אז הוא לקח את הקואורדינטות של ה-IP בעצם, של כל סגמנט פה בפוליליין,
שם לי XY פה, וגם כאן הוסיף לי פה את ה-IPים של הכביש. כאן אני יכול להוסיף כבר רדיוס, בסדר? נגיד 80, ופה, לא יודע, 100, סתם אני כמובן זורק, ולהכניס עקום מעבר בכניסה וביציאה, אז נגיד 20 מטר בכניסה, בסדר? לא יודע אם הוא יקבל את זה מבחינת המרחקים, אבל בואו ננסה, 20 מטר בכניסה וביציאה, ואני עושה apply, אוקיי? כן. ועכשיו הוא מתחיל ליצור לי את זה, והנה הוא בנה לי. אז בעצם קיבלתי פה את העקומים שלי, אם אני לוחץ על הסנטר ליין עצמו, אז ממש אפשר לראות את זה יפה. קטע כביש, עקום מעבר, רדיוס, עוד עקום מעבר בכניסה ביציאה, יפה, אוקיי? עכשיו, לצורך העניין אני רוצה להזיז את ה-IP, את הנקודה, במקום שהיא תהיה כאן, אני רוצה יותר להכניס את זה פנימה, החוצה, להזיז, בסדר? כל המניפולציות האלו שאני רוצה כן. לעשות על הכביש, בעצם אני עושה את זה על הקואורדינטה. אני לוקח את הקואורדינטה הזאת, בסדר? הקואורדינטה הזאת היא קואורדינטה שנמצאת בדיזיין, כי היא שייכת לאובייקט מתוכנן. אז אני הולך ל-Design Coordinates, בסדר? לוחץ על כפתור Move, אוקיי? ואז לוחץ כאן מבייס פוינט, לוקח אותו מכאן ומזיז אותו נגיד יותר הצידה, סתם דוגמה. מאיפה הבאת את המוב? המוב הרגיל או איזה מוב? מוב כאן, מוב פה, כן. בתוך הקואורדינטות, בסדר? מוב, לחצתי על הקואורדינטה, הזזתי אותה לכאן בעצם. ברגע שסיימתי את זה, אני לוחץ apply מחדש, בעצם הזזתי את הקואורדינטה, והכביש הוא מקושר לקואורדינטה, זאת אומרת שהכביש יזוז ביחד עם הקואורדינטה. אז הנה הכביש זז לפה, כן. בסדר? בעצם הפוליליין הזה אני יכול כבר למחוק אותו, כי הוא בעצם היה רק פוליליין עזר, ועכשיו אני כבר לא צריך אותו, בסדר? באותה מידה, אם אני רוצה להאריך את קטע הכביש, בסדר? אם אני רוצה להאריך את קטע הכביש, אז למשל, אני רוצה להאריך אותו, אז אני יכול או להזיז, או אם אני רוצה ליצור עוד איזשהו סגמנט של כביש, אז אני יכול לעשות פיק, להגיד אני רוצה להוסיף קואורדינטה כאן, בסדר? אז קוראים לה פה 1006, בסדר? אז אני אהפוך את זה למשל סתם רק לצורך ההדגמה ל-1IP4, בסדר? ואז את 1IP4, שלא צריך להיות לו דרך אגב גובה, את 1IP4 אני יכול להכניס לכאן, לתוך הטבלה. 1IP4. אני יכול להכניס לו גם רדיוס, ובעצם לעשות apply, והתוכנה תבנה את הסגמנט הנוסף. יפה, הנה, IP4. אוקיי? כן. בעצם ככה זה עובד. הרשימה הזאת מחוברת לרשימה הזאת. בעצם כשאתה עושה apply, התוכנה סורקת את הנקודות פה, את הקואורדינטות פה, סורקת אותם מתוך הטבלה של הדיזיין, ובונה לך את הכביש לפי הגדרות. אז זה מה שיש לנו בנייה ראשונית של התנוחה של הכביש. שלב הבא, אנחנו בונים vertical alignment. אני הולך ל-vertical alignment. בעצם נפתח לי פה חלון כדי לתכנן את החתך של הכביש. חתך לאורך הכביש. אני לוחץ כאן apply, ומה שקורה זה בעצם שהטבלה הזאת מתמלאת עם הטופוגרפיה, עם נתונים של הקרקע, של הטופוגרפיה, והטבלה הזאת היא טבלה שתשמש אותי כדי לתכנן את תוואי הכביש. זאת אומרת, אם אני פה, זה הכביש שלי, בסדר? אז כאן אני מקבל
זה התוואי הקרקע. בסטיישן 0 של הקרקע הגובה הוא 760 וקצת, אז הנה סטיישן 0 760.44 וכן הלאה. להמשך הכביש, בסדר? לאורך כל הכביש יש לי את נתוני הקרקע והכל מופיע בטבלה כאן. למה זה טוב לי הטבלה הזאת כאן? כי בעצם אני יכול לאתר איזושהי קפיצה, לפעמים יש פה איזושהי קפיצה, איזושהי כן. התנהגות לא נורמלית של המשטח. במקום ללכת לתקן את המשטח, אני יכול פשוט לאתר פה את הגובה, פתאום קפץ לי לאיזה גובה 800, אני מסתכל, מגלה פה שיש 800, הולך ידנית, מתקן את זה, ועושה apply שוב. בסדר? ככה זה פה עובד. אז כאן יש לנו כמובן את העקומים, עקום הראשון, עקום שני ועקום שלישי בסוף, שהיה לנו כאן. כל הנתונים שבטבלה, slope, station, horizontal, בלה בלה בלה, בסדר? וקנה מידה. קנה מידה הזה כן. ניתן לשינוי בצורה מאוד מאוד פשוטה כאן, בצד ימין. view, אתה רוצה איזה קנה מידה שאתה רוצה לגובה ולרוחב, אתה מכניס את הנתונים שאתה רוצה, אתה עושה apply והוא משנה לך את זה לפי קנה מידה שאתה רוצה. אוקיי? כן. תרגיש חופשי לעצור אותי אם יש לך שאלות או לא, משהו. לא, כן, כן, עד עכשיו הכל מצוין. בסדר? מובן? כן. אוקיי. הלאה, אני ממשיך. עכשיו, איך אני מתכנן את החתך לאורך הכביש? שתי אפשרויות. אפשרות אחת, דרך הטבלה. אני מכניס פה סטיישן 0, elevation, מה הגובה שאני רוצה, אחר כך אני יורד שורה, בסטיישן 200 מטר הגובה יהיה כך וכך, או שאני מכניס שיפוע מסוים, וככה אני בונה בעצם את הכביש בעזרת הטבלה. אפשרות נוספת זה לקחת פוליליין באופן פשוט, ללחוץ פוליליין ולהתחיל לתכנן. מתחיל מכאן, בסדר? לצורך ההדגמה, כמובן, ונגיד שאני הולך לכאן, ואחר כך אני צריך ללכת לכאן, אז הנה, עושה Enter. ברגע שיש לי את הפוליליין הזה, אני פשוט לוחץ apply. הוא שואל אותי מה אני רוצה לעדכן, בסדר, apply, יופי. יפה. אז יש לי כבר את בעצם את התוואי של הכביש. מה שנשאר לי כמובן שהוא לא תקני, אבל זה כבר בעיה אחרת. נגיד אני רוצה להוריד את זה טיפה למטה, אוקיי? כי 8% זה גבוה לי מדי. אז שוב, יש אפשרות או לגרור את זה למטה וללחוץ apply, שוב, ואז הוא מעדכן לי את הגבהים, בסדר? או אפשרות להיכנס פה ל-elevation ולהתחיל להקליד איזה גובה שאני רוצה, בסדר? גובה, סטיישן, להוסיף סגמנטים, להוריד סגמנטים לאורך הכביש, מה שאני רוצה. דבר נוסף שאני צריך להכניס פה כמובן זה הרדיוס. הרדיוס של כל האזור הזה, בסדר? איך אני מכניס את זה? בעצם אני הולך לכאן, יש פה שתי אפשרויות, או להכניס מה שנקרא את השתי T שלו, או אם אני לוחץ על זה, אז אני מקבל עמודה של רדיוס. שתי T, רדיוס. אם אני מכניס שתי T, ואני אומר לו, תביא לי פה, לא יודע, 80 מטר, בסדר? ואז אני לוחץ על השתי T, אז הוא גם אומר לי מה רדיוס. הרדיוס. ואז לפי התקן הרבה יותר קל להתנהל כשאתה יודע שהשתי T שלך הוא גם עומד, עובר את הבדיקה של נכון. הרדיוס. אז הנה, בדקתי את זה, יפה, מתאים לי, אני עושה apply, וקיבלתי את הרדיוס שלי. בסדר? עם הנתונים בתחילה, בכניסה, ביציאה, בסוף. גבהים והכל. בצורה דומה אפשר לתכנן כאן גם את התעלות, את עומקי התעלה לשני צידי הכביש. בסדר? אם אני הולך לכאן, במקום center line אני נכניס left ditch, right ditch. אפשר להכניס גם רפרנסים. למשל, יש לך רפרנס שבו יש, לא יודע, איזה כביש שנכנס פה, אז אתה צריך לשים פה איזשהו רפרנס איך אני כדי... אעשה את זה? את הרפרנס הזה? פה, רפרנס.
אוקיי, ואז? לוחץ על זה, ואז בעצם אני יכול לתכנן פה, להכניס פה איזשהו רפרנס, נגיד בסטיישן, האמת שמזמן לא נגעתי בזה, אבל נגיד סטיישן 400, name יהיה אה, כביש 5, בסדר? והאלוויישן שלו יהיה 730. בואו ננסה את זה. אולי זה יכול להיות גם צינור או כביש. ואז הוא מילא לי לבד את העומק. בסדר? בואו נראה איפה זה נמצא כאן. הנה, זה הרפרנס שלי. יופי. בסדר? סתם לדוגמה. לא, כן, זה יעזור לי עם הכביש במצב קיים, יש לי כאילו מצב קיים ליד הכביש, יש בתים, יש כניסות, יש זה. יפה, אז זה יכול מאוד לעזור לך עם כן. רפרנסים. אה, יש פה עוד כל מיני כלים חשובים שתכיר. למשל זה. פה זה דומה מאוד לפיק הייטס, רק זה נקרא פיק פוינטס. אני לוחץ על זה, ואז כל נקודה על הכביש, אני מקבל פה מה הסטיישן שלו, מה הגובה שלו, ומה השיפוע של הקרקע הקיים, ושיפוע של הקרקע המתוכנן באותה נקודה. שיפוע, פה זה השיפוע של הכביש בעצם, ה-D זה שיפוע של הכביש בנקודה הזאת. עכשיו הקרקע המתוכננת שלי זה כבר, הדיזיין שלי זה כבר נהיה הכביש. אוקיי? זה למשל דוגמה אחת. כן, אני יכול ללכת לאורך הדבר הזה, לקבל פה את כל הנתונים. עוד דבר שכדאי להכיר זה לוק דאטום. אם אני רוצה לעשות את הדאטום שלי פה, את הראשית הצירים, אני יכול בעצם להחליט לנעול אותו על איזשהו גובה ספציפי שאני רוצה, בסדר? נתק לנו. רן? רן! אה, בדיוק מה קורה איתו, הוא התנתק. התחבר. שומע אותי? כן, לא יודע מה הבעיה, תתק. אוקיי, אז אני חוזר. יופי, זה עדיין, יופי, כן. כן, אנחנו באותו מקום, אז איפה, אני חושב שהתנתקת בלוק דאטום, יכול כן, להיות? לא, הייתה לי שאלה, כשעשית ברפרנס, מהמם. אנחנו לקחנו את הנקודה ST 400, קראת לה כביש 5, והאליביישן, זה אני קבעתי אותו? אני קבעתי אותו, או כן. שזה... אני קבעתי את האלוויישן, ואז הוא הכניס לי לבד מהעומק, כאילו, אז תעשה לי זום אין רק לנקודה איפה היא. פה. היא לא על הכביש ולא נכון, בקיים, סתם היא נכון? בגובה, אני לא ידעתי מה הגובה באמת, אני סתם מצוין. כתבתי אותו. כן, כן, כן. הנה, זה מה כי שרציתי, כן. אלוויישן 330, זהו. אמ, עוד דבר, יש פה גם אפשרות לעשות כמה אלטרנטיבות של סנטרליין, זה גם אופציה, פה סנטרליין אלטרנטיבס, ואתה מוסיף בו עוד אלטרנטיבות, ואז בעצם הם ייכנסו לך פה לתוך סנטרליין, ואז יהיה לך אלטרנטיב סנטרליין. יש לך אפשרות לעשות לוק דאטום, היית פה כשדיברתי על זה? לא, לא, לא. לוק דאטום זה בעצם ראשית הצירים, אתה יכול לנעול אותה על גובה מסוים. בסדר? פה זה על 684, בגלל שהוא בעצם לוקח ביחס לקרקע, אז הוא לוקח קצת מתחת וקצת למעלה, כן. בנקודה האחרונה, ואז הוא מציג לך הכל, אבל אתה יכול גם לנעול אותו על איזושהי נקודה שמעניינת אותך באופן ספציפי, נותן לך תצוגה טובה יותר. ועוד דבר שאותו לא אמרתי לך, אבל כן הייתי צריך להגיד לך לפני כן, בוא נסגור את זה שנייה. בתנוחה עצמה, זאת אומרת אם אני הולך ל-Roads Horizontal Alignment, בתוך Options, כאן זה הכפתור של Options, אם אני לוחץ על זה, אז פה יש לי המון המון אפשרויות לחישוב ופונקציות מסוימות שצריך לראות, או שנייה. שאתה רוצה לראות, אבל אוקיי. מה שיותר חשוב
מהכל פה אני חושב מה שיותר משתמשים בו זה הדבר הזה, define section. כאן אני לוחץ על זה, ואז אני יכול להגדיר אם אני רוצה שהחתכים הם יהיו בפורמט 1 או בפורמט 2. פורמט 1 זה 0, 1, 2, 3, 4, ככה. פורמט 2 זה 0 פלוס 0, 0 פלוס 25, 0 פלוס 50, 0 פלוס 75, וכן על כן, זה הדרך. המרחקים בין החתכים, אתה יכול לקבוע אותם כאן, distance between sections, פה זה קבוע 25, אתה יכול לשנות את זה וליצור בעצמך את הסטנדרט שלך. אתה יכול להתחיל את החתכים במספר מסוים, אה, בשם מסוים, בסדר? כל הדברים של התכנון של כן. החתכים נמצא כאן. זה משהו רק שאני... איפה נכנסת לזה? איפה זה ה-options? בתוך options בכל התוכנה, איפה options זה options? פה. אתה רואה את העכבר? צד ימין? כן, כן, כן. כל האופשנס בכל התוכנה נראה בעצם בצורה הזאת. אוקיי? גם כאן בתוך הקואורדינטות, אתה רואה אותו דבר, יש לך אופשנס נראה בצורה דומה. אוקיי? אגב, כן, משהו חשוב להכיר, הכפתור הזה זום 2. אם אני רוצה, יש לי נקודה שנקראת IP4 ואני לא יודע איפה היא נמצאת בתוך השרטוט, אז אני לוחץ על IP4 ואני עושה זום 2. אני לוחץ על זה, ואז הוא כן. מקפיץ לי את זה פה, הוא מסמן לי את זה בקרוס צהוב, ואני יודע שזאת הנקודה. זאת אומרת, אוקיי, הוא מתחבר בעצם למקום הנכון. בסדר גמור. אוקיי. אז סיימנו הוריזונטל אליימנט, סיימנו ורטיקל, ואנחנו עוברים לתכנון של קרוס סקשן, של החתכים. בסדר. אז מה שנפתח כאן זה בעצם חלון שבו אנחנו נראה את החתכים. בסיביל קאד 11 יופיע כאן חלון שהוא חלון אוטוקאד, או חלון ZW-CAD, או בכל מקרה חלון CAD רגיל מלא. ובעצם כדי להתחיל לעבוד כאן, אז אני קודם כל צריך להגדיר איזה חתכים אני רוצה, כל כמה מטרים, כי פה אני יכול להגדיר את החתכים בצורה שונה ממה שהגדרתי בתנוחה. בתנוחה עשיתי כל 25, פה אם אני רוצה אני יכול להגדיר את זה כל 10 כן. מטר או משהו אחר. אז אני לוחץ כאן define section, 25 בין הזה, זה בסדר, מתאים לי. נעביר נגיד סתם לפורמט 2 כדי שנראה את ההבדלים. גם אפשר לבחור איפה אתה מתחיל, ב-0 פלוס או ב-1 פלוס. אני לוחץ OK וקיבלתי את כל רשימת החתכים עד הסוף, עד 871. ואני יכול לראות כאן את road length, זה אורך הכביש שלי, ואת רוחב החתך. זאת אומרת, כאן באופן כברירת מחדל, אני אראה 20 מטר מכל צד של הסנטר ליין, זה רוחב החתך שלי. זה ניתן, זה דינמי, אפשר להזיז את זה איך שאני רוצה, בואו נתחיל עם זה, אני אחר כך אראה איך משנים. אז השלב הבא, ברגע שהגדרתי את החתכים, אני רוצה בעצם להביא את נתוני הקרקע. אוקיי? זאת אומרת, אנחנו בונים פה את המודל של החתך, חתך טיפוסי, בונים אותו שכבה אחרי שכבה, אז מתחילים עם לחיצה כאן, get topo data, אני מייבא את נתוני הקרקע לאורך הכביש, לכל החתכים. אז אני לוחץ על הכפתור הזה, הוא שואל אותי מה אתה רוצה להביא, אני אומר לו את ה-existing, יפה את הקיים, לוחץ OK, ובעצם קיבלתי את נתוני קרקע הקיימת לאורך כל הכביש, בכל החתכים, אני יכול לעבור מחתך לחתך, ואני מקבל את נתוני הקרקע, כשהם מופיעים גם כאן כמובן בטבלת קרקע קיימת, וגם בתוך השרטוט עצמו, והנה אתה יכול לראות שיש לנו אופסט של מינוס 20 ואופסט של 20, כי בעצם קיבלנו 20 מטר מכל צד, כמו שמוגדר כאן בברירת המחדל. אם אני רוצה ללכת קצת יותר גבוה מזה, יותר רחוק, יותר הצדדים, אני יכול ללכת ל-Options, וכאן להגדיר שאני רוצה לקבל 40 מטר לכל צד, בסדר? או 40 מטר רק מימין או רק משמאל, להגדיר את זה איך שאני רוצה. יש פה עוד כל מיני הגדרות שאני יכול לעשות, למשל כמו
דיוק עם שתי נקודות אחרי, שתי מספרים אחרי הספרה אפס, אם אני רוצה לעבוד עם גבהים מוחלטים או עם גבהים יחסיים. יש פה כל מיני אפשרויות שאפשר להשתמש. אני לוחץ אוקיי, ועכשיו, מכיוון שהגדרתי 40 על 40, אני צריך לייבא מחדש, ללחוץ שוב פעם כאן, על מנת לייבא מחדש את נתוני הטופוגרפיה. אז אני לוחץ שוב, לוחץ אוקיי, הוא יגיד לי שאני הולך למחוק את הכל, אז אני אגיד לו אין בעיה, תמחק את הכל ותביא מחדש, בסדר? ועכשיו אם אני עובר חתך, חתך, אנחנו יכולים לראות שיש לנו פה 40 מטר מכל צד. או לפחות עד שיש, לפעמים אין 40 מטר של קרקע, אז הוא מביא עד 40. בסדר? אז הנה עכשיו יש לי את נתוני קרקע בכל החתכים עד החתך האחרון, כשבעצם אם יש לי גם משטח מתוכנן, כן, דיזיין, אז אני יכול גם להביא אותו לכאן, על ידי לחיצה כאן, על Get Design Data for All Sections, אני לוחץ על הכפתור הזה, ובעצם אני מקבל את קרקע המתוכננת לכל החתכים. במקרה שלי אין לי surface מתוכנן, אין קרקע מתוכננת, ולכן אני בעצם מתחיל לבנות אותה בעצמי. עכשיו, גם כאן שתי אפשרויות לבנות את זה, אחד עם טבלה ואחד עם טמפלייט. אני אתחיל להראות איך זה נראה עם הטמפלייט, ואחרי זה אני אסביר איך עובדים עם זה עם הטבלה. כאן יש לנו כפתור לטעון טמפלייטים. אני לוחץ על הכפתור הזה, ובעצם אני הולך לתוך תיקיית סיביל קאד. יש לו פה תיקייה שנקראת טמפלייטס. בסדר, זו תיקייה של התוכנה, שביחד עם ההתקנה של התוכנה כן. היא נמצאת לך בתוך My Documents, ואז יש לך פה כל מיני טמפלטים של חתכים. למשל, של מאגר, של צינורות, זה שלי, יש לך פה כביש מקומי, בסדר? יש לך כבישים עירוניים, כבישים עם מחלפים, יש פה הרבה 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 טמפלטים, 6 נתיבים, 4 נתיבים, עם יציאה לימין, עם יציאה לשמאל. יש פה באמת מגוון גדול של טמפלטים, שכמובן אין כל האפשרויות בעולם. אם יש לך כן. איזשהו סוג מסוים שאיתו אתה, שאותו אתה בונה, אז אתה יכול גם לשמור אותו כטמפלט לעצמך, ואחר כך לטעון אותו בפרויקטים אחרים. אז אני מתחיל פה עם למשל 2 נתיבים ומדרכה, לחצתי על זה בעצם, והנה, מה קיבלתי ככה? אה, קיבלתי את נתוני הקרקע המתוכננת, וקיבלתי, ואני מעביר פה לטבלה נוספת שנקראת structure, אני מקבל פה את נתוני האספלט בעצם. עכשיו, אם אני מסתכל כאן פנימה, בעצם אחד משתי הטבלאות. שנייה, מה זה יש לי בצד שמאל? בצד שמאל זה... צד זה הקו שמאל, האדום, כאילו. נכון, זה קרקע קיימת, קרקע מתוכננת, סליחה, מתוכננת. כן, אספלט, כן. אוקיי? עכשיו, אה, יש פה בעצם שתי טבלאות, אני תמיד יכול להסתכל על שתי טבלאות במקביל, למשל existing ו-design. פה אני יכול ל-exist, מהמם. structure, structure ובירמוט. כן, בירמוט ותעלות, תעלה בצד ימין, תעלה בצד שמאל. בסדר? אז כן, זאת אומרת, אני תמיד יכול להסתכל על שניים במקביל, בסדר? למשל, פה אני עובדים נגיד עם design ו-structure, בסדר? עכשיו, כמובן, אני רוצה לבנות חתך טיפוסי אה, שהוא משקף את המציאות. מה שקורה כאן, בעצם, אם תסתכל כאן למעלה, בעצם כתוב לך elevation 741. 741 זה הגובה לפי ה-vertical alignment, לפי מהמם. מה שהגדרנו בחתך לאורך, כן, בחתך 0 זה הגובה שצריך להיות. זאת אומרת, תהיה לנו פה חפירה. עכשיו, איך אנחנו מסדרים את החפירה הזאת עם הכביש עצמו? אז פה עכשיו אנחנו כבר צריכים להתחיל לדבר על סגירות שונות, בסדר? אבל כן. בעצם נקודה 741, בסדר? זה בעצם כאן,
לפי ה-vertical alignment, זה הנקודה הזאת. אני יכול גם לראות פה בצד שמאל למטה, כן. elevation ו-offset, אם אני הולך לכאן, 741, מהמם. אוקיי? פיקס, בדיוק, on the spot. עכשיו, מה יש בדיזיין, בקרקע המתוכננת? אני בעצם אסביר איך מה שכתוב בשרטוט זה בעצם מה שכתוב בטבלה. בעצם השרטוט משקף מה שכתוב בטבלה. אז אם אני הולך לדיזיין, אז בעצם מה כתוב פה? כתוב, יש לי פה בטבלה בעצם 0, מינוס 1, מינוס 2, וגם 1, 2. זאת אומרת, אם אני הולך למעלה זה במינוסים, אם אני הולך למטה זה בפלוסים. מהמם. 0 זה הסנטר ליין שלי, מינוס זה שמאלה, ופלוס זה ימינה, כמו בציר המספרים באופן פשוט. מה בעצם כתוב פה? שבנקודה 0 אני יורד מינוס חצי מטר, זאת אומרת בנקודה 0 ירדתי מינוס חצי מטר, זה בעצם יושב כאן. אחר כך במינוס 1, אוקיי? במקטע מינוס 1 אני הלכתי 3.8 מטר, עם שיפוע של מינוס 2%, אז הנה מכאן 3.8 מטר עם שיפוע של 2%, בסדר? אחר כך אני הולך עוד 47 סנטים, עוד פעם שמאלה, עם שיפוע של 100%, בסדר? כן. ואחר כך עוד 83 סנטים עם שיפוע של 2%. פה. בסדר? אותו דבר ואותו דבר בצד השני, שיקוף מלא, ואותו דבר לגבי הסטרקצ'ר, זאת אומרת האספלט. האספלט פה יש לי 3.600, זה הנקודה הזאת, 3.6 מטר עם 2% שיפוע בשני הצדדים, אז כאן וכאן 3.6 מטר, ולכן אם אני ארצה למשל להגדיל את רוחב הנתיב, במקום שיהיה 3.6, אז אני אוסיף פה 3.8, 4 או כמה שאני צריך, בסדר? ובסוף יש לי פה גם בעצם את העלייה הזאת, העלייה הזאת זה 0 באופסט, אבל 17 סנטים עלייה, בסדר? זה בעצם העלייה של המדרכה, של גובה המדרכה, ועוד 1.5 מטר של מדרכה. אז כמובן לכתוב את זה, זה קצת יותר מייגע, עדיף להשתמש בטמפלייט, ואז אחר כך לעשות עריכה. זהו, נתק לנו. כן, יש לו בעיית אינטרנט. בטח עוד שנייה יחזור. זה מתנתק לי כמה שניות. אוקיי, לא מבין למה, יש אינטרנט של 100 מגה. בסדר. אז אוקיי. אוקיי, אין בעיה לנו. אז בעצם מה יש לנו כאן? אותו דבר, אז אמרתי, אותו דבר לגבי הבנייה של הסטרקצ'ר, שכמובן עדיף יותר קל להשתמש בטמפלטים ולהתאים אותם לצרכים שלך מאשר להתחיל כן. לבנות, למרות כן. שאני ראיתי אנשים שמאוד ותיקים בתוכנה והם כבר מקלידים את השורות האלו בלי לחשוב בכלל, יותר מהר ממה ש... יופי. ואיך אני שומר טמפלט משלי? ברגע שבנית טמפלט אתה הולך לכאן, Save Section, בעצם אתה שומר את החתך הזה, טמפלט משלך, אחר כך אתה יכול לטעון אותו מחדש פה. בצד ימין העמודה האחרונה זה הקבר. מה זה אומר? איפה? מה זה עוזר לי אם cover, יש פה? אספלט או... אז פה, לכאורה פה זה בצד רק ימין, כן, בסטרקצ'ר, כן. בתצוגה. כן. פה זה רק בתצוגה, אתה עושה סיידווק, ואז אתה מביא לפה, ואז זה בעצם Mm. נראה כמו סיידווק, וכאן זה מקבל קו כפול כזה, שזה אספלט. יש לך עוד אפשרויות, כמו למשל לשים בלוק, או בריק, או גרדן, או כל מיני, כאילו, למשל בלוק Mhm. של מעקה בטיחות. אז אתה יכול גם להוסיף לפה, ואז יצא בלוק. אתה יכול להחליט איפה אתה שם את זה. הבנתי. יש כל מיני... להכניס פה כאילו, איך אני מכניס את הבלוק הזה? אני פה שם הנה בלוק. בלוק 6, אתה עושה בלוק, אתה לוחץ על זה, אוקיי. פותח, אתה מכניס פה בלוק.
אני מקווה שפה זה שנייה, אני אעשה פה, לפני שאני אעשה בלוק, אני אעשה דקה. פה אני רוצה להראות אספלט, נכון? אני אעשה שמירה דקה. שמור את הפרויקט. פשוט לפעמים הבלוק הזה הוא לחזור לקרוס סקשן. ונלך לסטרקצ'ר. ואז אני אומר לו, נגיד, שים לי פה בין הכביש למדרכה, שים לי בלוק. אז יש פה גם כל מיני בלוקים שהם גם ביחד עם התוכנה, שנקרא בתוך תיקייה, שנקראת roads block, ואז אתה יכול לכתוב, לשים פה נגיד B2 left. לוחץ על זה, ואז כשעושה apply, אז הוא שם לך פה את הבלוק. אוקיי? זה הבנתי, כן. דוגמה. אוקיי? לא יודע אם זה הבלוק המתאים לכאן, או צריך לשים בלוק אחר, לא, אבל אבל הבנתי, כן. בגדול זה הרעיון. אמ, יפה, אז זה בעצם הדברים שמשמשים אותנו פה. עכשיו כמובן שצריך לדאוג פה לסגירות, אז בואו נראה. אני הולך בדיזיין, כאן זה פיל, אז אני אומר לו תסגור לי את זה 1 ל-3, גם בימין וגם בשמאל, בסדר? ואני אומר לו apply, הופה, כאן. סליחה, זה כאן, זה cut, כאן זה cut, אני שם לו את זה 1 ל-3, ואז אני מקבל את הדבר הזה. עכשיו, כאן אין לי סגירות בגלל שאין לי מספיק קרקע נכון. לצדדים. אז כאן עדיף כדאי לעשות את זה נגיד 1 ל-2, אני אעשה 1.5 כדי שזה לא יגרום לי בעיות בהמשך. אני רק בשביל ההדגמה, לא באמת יפה. גם פה הוא לא סגר אפילו עד הסוף בצד ימין. נעשה 1 ל-1, זהו, אוקיי? אז זה בעצם סוג אחד של עבודה, וכמובן אני יכול גם לעשות פה תעלות, בסדר? אבל תעלה אני אראה במקום אחר שהוא יותר מתאים לתוואי הקרקע. אה, אז אם אני למשל, אוקיי, עכשיו, את כל התכנון הזה, זה למשל התכנון הטיפוסי שלי, אני יכול להגיד לו, תעתיק לי את כל התכנון הזה, אני עושה קופי, אני יכול לעשות קופי של רק אחד, אבל אני יכול לעשות גם קופי של כל התכנון. עושה קופי של הכל, ולמשל אני הולך לחתך השני ואני עושה פאסט, אוקיי? ואז הוא מביא לי בעצם את התכנון כאן, הנה, בצורה דומה. העניין הוא שבאופן עקרוני, מה שאני רוצה לעשות זה לקחת קופי מהראשון, לעשות פאסט פה באחרון, אוקיי? לעשות apply. אז הנה אני רואה שכבר, כאן יש לנו כמובן מילוי, אבל כאן זה כבר כן. לא יעזור לי, אז פה אני אשים לו בפיל, תן לי מילוי של 1 ל-1, בסדר? יופי. ואז מה שאני ארצה לעשות בשלב הבא זה פשוט אינטרפולציה בין החתך הראשון לחתך האחרון. זאת אומרת, עשיתי פה חתך טיפוסי אחד, במקרה הדבקתי גם לשני, כאן עכשיו יש לי חתך טיפוסי אחרון, ואני עושה בעצם אינטרפולציה בין השתיים. ואז הוא יחבר לי בעצם את שני החתכים עם אותם נתונים לאורך הכביש. אז פה אני לוחץ על הכפתור הזה, Interpolate Empty Sections, אני לוחץ על הכפתור הזה, All Design, אני רוצה שעשה אינטרפולציה לכל התכנון, אני עושה OK, והנה הוא אומר לי שיש לי פה שתי מקומות שאין לי סגירה, זה 75 ו-100. בואו נלך ל-75 ול-100, 0 פלוס 750, סליחה, 0 פלוס, לא. כאן אין לי פה סגירה, אז פה אני יכול לעשות
בצד ימין, נעשה כל אחד לאחד, זה פשוט, יפה, ובמאה, עכשיו הוא עשה אינטרפולציה גם לפיל, נכון? כי המספרים לא היו דומים. כן, נכון. כן, הבנתי. שנייה. הוא עושה אינטרפולציה בעצם לכל אז הנה, יופי, כן. עכשיו יש לי סגירה יפה, ואני הולך לאורך עכשיו כל החתכים, עושה אינטרפולציה בצורה טובה. אז פה נגיד זה מקום טוב, נגיד להדגים את התעלה, סתם בשביל הדוגמה. אם אני הולך לכאן ואני רוצה תעלה, אז אני הולך נגיד left ditch, אני שם לו את השיפוע בעצם של דופן התעלה, זה צריך להיות נגיד 1:1, ופה 1:1, כמה הרוחב של התעלה בפנים, של התחתית התעלה, נגיד 1.5, פה אני נותן לו כמה תניות, ואני עושה לו apply. ואז הוא בנה לי פה בעצם תעלה, הנה עם 1:1 מהצד הזה, 1:1 מהצד הזה, ותחתית תעלה של 1.5 מטר. אני יכול גם להוסיף שולדר, כן? להוסיף בעצם שיהיה לי, למשל, זה, גם 1 ו-2, ולעשות apply, ואז הנה, קיבלתי פה שולדר של התעלה. בסדר? כל הדברים האלו נמצאים פה בתוך או shoulders או left ditch. מה זה בדיוק בצד שמאל? מה זה עדיף? האחד, אחד, אחד שהוספת למטה? פה, לא, צד שמאל. פה, From sections edge from existing PGM. קצת למטה. פה, זה. כן, כן. אוקיי, זה התניות שקשורות למתי, באיזה מקרים לבחור, באיזה מקרים לעשות אה, מה, מהצד של התעלה, מהצד של הגדה של הסטרקצ'ר או של הדיזיין. האמת שאני פשוט מכיר את זה מאיזושהי הרצאה שראיתי בעניין הזה, אני לא סגור על כל אחד מהם, אבל זה בספר הסברים ודאי מופיע, אבל זה התניות בעצם. בדרך כלל אני פשוט שם פה אחד ואחד, כן. כי אם אתה שם שתיים, אז הוא יגיד, אז הוא עושה בעצם, הוא מודד, אם יש מעל 2 מטר, אז הוא מתחיל לעשות איזשהו מרחק מסוים. יש פה איזה כאילו התניה מסוימת שמהנדסים בדרך כלל משתמשים בזה, אבל אני לא 100% על זה. אבל זה בגדול לגבי התעלות. וכאן, אם אתה רוצה, נגיד למשל אותו דבר, אותה תעלה, אתה רוצה לראות גם בחתך 325, אז אתה לא רוצה לשלוח, אתה לא רוצה שהתעלה הזאת תופיע בכל החתכים, אלא רק במספר מסוים של חתכים, נגיד 325 ו-350, נגיד עד 375, לדוגמה. אז אתה יכול פשוט ללכת כאן, לעשות לחצן ימני, ואז הוא שואל אותך אם אתה רוצה לשלוח את התכנון לחתכים אחרים. אז אם אתה עושה yes, אז הוא שולח את כל התכנון של התעלה, אם אתה אומר no, אז הוא שולח רק את הסל הספציפי שעליו עשית לחצן ימני. אז נגיד yes, ואני רוצה לשלוח את זה ל-325, וגם ל-350, אני עושה OK, ואז לכאורה ב-325 ו-50 אני עושה apply, אז אני מקבל גם תעלה לפי תכנון דומה, וגם ב-350 אני עושה apply, אז אני מקבל תעלה בתכנון דומה. יופי. את זה לא הייתי יכול לעשות לפי האינטרפולציה שעשינו, נכון? אם אתה עושה זה רק אינטרפולציה, לסטרקצ'ר. אם עשית אינטרפולציה, אם עשית תעלה באחד, בראשון, באפס, הבנתי. ותעלה באחרון, ואתה עושה אז זה אינטרפולציה, היה מופיע. הוא יעשה את האינטרפולציה הבנתי. גם לתעלה, כן. עושה אינטרפולציה יופי. לכל אבל פה סתם טוב. הראיתי, כי לא, אין פה טעם לעשות תעלות בחתך שהוא נראה כן, ככה. כן. בסדר? אז נכון. עוד משהו נחמד שאפשר לראות כאן, בתוך כפתור אופשנס, אתה למה רק לוחץ שנייה, כאן לא יכלתי לתכנן תעלה כאילו למעלה? כאן, כן.
אפשר לתכנן תעלה פה, איך אפשר. הייתי עושה את זה? כאן, טוב, בוא נעשה פה גם אותו דבר. פה אני אצטרך לעשות כמה ניסויים יכול להיות, אבל בוא נראה. bottom width צריך להיות גם נגיד 1.5 מטר, וכאן אני אעשה 1 וגם בפקד 1, מהמם. ואז אני אגיד לו from, טוב בוא נראה מה הוא נותן לי כאן. אז הוא נתן כאן תעלה, נכון, זה לא אבל טוב. יש אפשרות גם לעשות את התעלה כאן. זה מה שאני רוצה, שתהיה למעלה. אתה רוצה את זה למעלה או כאן? כן, לא, למעלה. למעלה. אז למעלה לדעתי זה צריך להיות ככה. לא, אולי כאן. שנייה, גם לא. פה זה כבר צריך לשחק בהגדרות. בוא נראה. אולי פה? לא. אולי כאן. זה אני לא סגור. זה אני לא סגור. Mhm. סטרדיץ' כאן. From design GL. לא. From. לא. לא סגור על זה, אני צריך טוב. לבדוק את זה. בסדר, אני לא סגור איך אני עושה את זה כאן, במקרה הספציפי הזה. אה, אוקיי, נחזור אליך עם תשובה בעניין הזה. אוקיי. מה שכן אתה יכול לעשות בעצם זה, יש פה עוד אופציה של מעקה בטיחות אוטומטיים. אם אתה לוחץ כאן על guard rails, בסדר? אתה קודם כל צריך ללכת ל-options ולהגיד לו enable automatic guard rails, אז אני עושה לו V, ואז כאן אני מכניס לו את ההתניות set default value. Mhm. בעצם אתה מכניס את ההתניות של לפי איזה עומק שיש שיפוע של התעלה של הכביש, אז לשים את מעקה הבטיחות. אז זה כל ההתניות, וכשאתה לוחץ apply, אז הנה, אם צריך הוא מכניס, אז כאן הוא הכניס, הוא הכניס פה Mhm. מעקה. באותה צורה אתה יכול להגיד עכשיו, סליחה, לא, רק אני מעתיק את השם. כן, כן, איתי? כן, כן. אוקיי. אז יש פה conditions, או according to conditions, או always, וככה בעצם אתה יכול גם לעשות בכל, בכל מקום. הנה הוא מכניס פה גם Mhm. מעקה בטיחות. בסדר? אז עכשיו, משהו שמאוד גם חשוב, סופר אלוויישנס, תכנון של כן. סופר אלוויישנס, של השיפועים. אני נכנס לכאן, שוב, אני יכול למנות את זה בטבלה, אבל אני יכול גם ללחוץ כאן על אוטומטיק סופר אלוויישן, אני לוחץ על זה, מכניס את המהירות, את הרוחב נתיב שלי ואת השיפוע הרגיל, סטנדרטי, ואני לוחץ אוקיי, פה הוא יגיד לי שיש לי רדיוס קטן מדי, בסדר, אוקיי, וזה בעצם השיפועים שהוא נתן לי, כמובן בגלל Mhm. הרדיוסים והכל, אז כן, קיבלתי שיפועים שהם לא נכונים, זאת אומרת שהם לא עושים שיפועים כאלו, אבל כן, תמיד אפשר גם להתחיל עכשיו לעשות את השינויים, נגיד סתם דוגמה, אני לא יודע אם 4 זה לצורך הדוגמה, גם כאן נעשה 3, למרות שזה לא יהיה לפי תקן, ואוקיי, יפה. ברגע שעשיתי את זה, אז בעצם אני כבר יוכל להתחיל להסתכל בתוך החתכים ולראות את השינויים, את השינויים בשיפוע כן. של הכביש וגם של הגראונד לבל. ברגע שבגדול סיימתי את כל התכנונים פה של החתכים, אז מה שנשאר לי זה רק לעשות create layout, אני לוחץ, אני רוצה layout, אני רוצה contours של הכביש, אני רוצה distance, ואני רוצה גם triangles. triangles זה אומר שאני רוצה שהוא יהפוך את הכביש שלי עצמו למשטח.
זה יהיה עוד משטח קיים בתוכנה. זה יהיה מהמם. חשוב לי כשאני ארצה לתכנן ניקוז למשל. כשאני רוצה לתכנן ניקוז אז אני רוצה לדעת לא רק מה גובה הקרקע הקיים, אלא מה גובה הכביש שתכננתי. נכון. ולכן אני רוצה טריאנגלס, אני רוצה שיהיה לי משטח של כביש. מי שלא מתכנן ניקוז אז בדרך כלל הוא לא משתמש מהמם. באופציה הזאת. לחצתי אוקיי, והנה התוכנה תתחיל לעבוד, ולתכנן לי בעצם ולשרטט לי את הכביש. יפה. אז בואו נראה מה קיבלנו כאן. הכביש מתחיל כאן. יש לנו כאן את הסגירות בצדדים, עם הסימון של חפירה. כל זה בחפירה בעצם. כשהקוצים האלו כן. הם כלפי פנימה זה חפירה, כשזה כלפי חוץ זה מילוי. בסדר? גבהים, קונטורס, את המדרכה, כל מה שצריך. בסדר? וכאן יש לנו כל מיני, טוב, כל חתך וחתך יש לו את המאפיינים שלו, חלק יש תעלות, ראינו בצדדים מסוימים יש תעלות, פה יש סגירה עם חפירה, אוקיי, אז בגדול זה תכנון הכביש. עכשיו גם השיפועים כמו שתכננו אותם, נמצאים כאן, טוב זה נמצא לפי התכנון מהמם. האוטומטי, בסדר? פה נמצא בצדדים, שיפועים. גם 2%, 2%, מגיע פה ל-3%, 3.6, בסדר? כל זה לפי הסופר אלוויישן שלנו. בגדול עד כאן תכננו את הכביש, שהפונקציות הנוספות זה כמובן לעשות עבודות עפר, מהמם. אוקיי? אם אני הולך ל-Road Earthworks, אני עושה apply ואני מקבל, טוב, יש לנו פה כמה סגירות שלא עשינו. נכון. ובוא נראה, אז בעצם צריך לעשות פה סגירות מחדש. שנייה, אני מצליח. סגרנו בסוף, נכון? סגרנו? סגרנו, אבל בואו נראה שזה באמת סגור. פופולציה להכל, בחזרה, בואו נראה שהכל בסדר. יופי. אז נקרא את לאyout מחדש. אוקיי? ועכשיו אם אני הולך ל-Roads Earthworks, אז אני יכול לבחור גם איזה חתכים אני רוצה שהוא יחשב לי את העלות עפר, ואני יכול להכניס גם סטריפינג, מהמם. ואני עושה apply, ואני מקבל את החישוב של עבודות עפר, שאותו אני יכול להוציא לאקסל או ל-PDF, ובעצם עם total חישוב כמויות, מה שצריך. זה דבר אחד. עוד איך דבר, אני מייצא את זה, או שאת take it back? לא, לא, יש לך כפתור, יש לך כן? אקסל. לא שמתי לב. פה אתה רואה, תסתכל, אתה רואה פה, יש לך או הדפס או אקסל, בסדר? כן. או סייב, ואז שומר את זה בטקסט פייל, כל מיני, יש פה כמה אופציות. מה עוד אפשר לעשות? תגיד, מה ויזביליטי זה Earthworks הזה שהיה של בלשונית נפרדת? זה, זה כן. בדרך כלל חישוב של משטחים, משטח מול משטח, בדרך כלל קבלנים משתמשים יותר. קרקע קיימת, קרקע מתוכננת, עושים חישוב של מילוי הבנתי. וחזרה בין השתיים. כאן זה קצת שונה, כי זה בין חתך לחתך, אז הוא מחשב את הסגירות ואת עבודות עפר שכאילו בין החתכים. מה עוד יש לך פה? יש לך פה visibility, שזה מרחקי ראות, לא יודע אם אתה משתמש, כן, אבל אני משתמש בזה. אז יפה, אז אתה יכול להסתכל פה על מרחקי ראות בכל נקודה, בכל חתך, בסדר? ואתה יכול לבדוק באיזה אופסטים אתה רוצה את זה. איך הוא מודד את זה? אז פה אתה מכניס את האופסט, אוקיי?
כן, זה הדרייבר פוזיישן, כאילו המקום של הנהג, נכון? אם זה מכונית זה נכון, גובה מסוים, אם זה משאית זה גובה כן, אחר, אז אתה ברור, צריך לשים פה את הזה, כן, ואתה פה אתה גם, מאיזה כיוון אה, הנסיעה, כיוון הנסיעה כאילו אם אתה בנתיב ימני או בנתיב שמאלי, בסדר? אוקיי, ופה אתה מוציא דוח טוב, רפורט, כן. והוא אומר לך את כל המרחקי ראות בכל נקודה, מי נגד מי, זה דווקא מאוד שימושי, למי שמתכנן, מתעסק עם התכנון של מה זה שנייה? זה הדוח? זה הדוח של מרחקי ראות, כן. מה זה RN? זה אינסופי כאילו? RN זה כאילו עד הסוף, עד הסוף, יופי. אפשר לראות עד הסוף מהנקודה הזאת. זה לפי איזה מהירות? לפי מה? לפי מהירות, נכון? זה תלוי במהירות? או, לא. אני לא חושב שזה תלוי לא, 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 במהירות. לא, לא, מרחקי זה לא ראות זה תלוי. לא לא, לא, במהירות, לא, לא. אוקיי? אז כן. זה גם, זה גם עוד פונקציה שאפשר להשתמש. מה עוד אני יכול להראות לך ברודס? קולברט, קולברט זה בעצם אומר לך, סליחה, אתה עושה apply, no need of culverts. מה אז זה? קולברט זה מעבירי מים. בעצם הוא עושה לך אנליזה של הטופוגרפיה, הוא אומר לך איפה כדאי להכניס מעביר מים. זה כאילו שחותך את הכביש מצד לצד? כן, כן, זה, הבנתי. אוקיי. אני אראה לך את זה אם אתה רוצה בפרויקט אחר, ששם יש קולברטים, אז אני אראה לך. אז פה הוא אומר לך apply, ואז הוא נותן לך הצעה איפה לשים את הקולברט, והוא אומר לך גם איזה גודל של קולברט לשים, מה Mhm. הקוטר שלו, מה הכל בקיצור. כאילו, הכל, כל מה שצריך. זה בגדול. עכשיו, כל התכנון הזה שעשינו עכשיו, הוא בעצם התחיל מתוך זה שהיה לנו סנטר ליין אחד, ומהסנטר ליין הזה התחלנו לבנות את החתך לאורך, חתך לרוחב וכל הדברים האלו, עד שבנינו תנוחה מחדש, ואז בעצם הכל התחיל מהסנטר ליין. אבל כן. בהרבה מקרים, ובמיוחד בתכנון עירוני, בעצם אנחנו מקבלים איזשהו DWG עם התוואי של הכביש והמדרכה מוכן, ובעצם אנחנו רוצים לקחת את התוואי הזה ולהפוך אותו לכביש. זאת אומרת, השרטוט של המדרכות כבר נמצא, איפה יש כניסה לחנייה, איפה נגמרת המיקום של החניות, לפעמים יש כזה עצים בין החניות, כל הדברים האלו כבר מוכנים, ואתה רוצה לקחת את זה ולעשות מזה כביש. זה גם אפשרי, אה, אבל זה על ידי פונקציה שנקראת extract, אבל זה שיעור בפני עצמו איך עושים את זה, בסדר? כשלוחצים על extract בונים פה איזשהו מין חתך טיפוסי ראשוני, ואז מסמנים פה את השכבה בעצם, של השכבה של תחילת מדרכה, שכבה של סוף מדרכה, שכבה של נתיב אחד, שני וכולי וכולי, ואז בעצם הוא יוצר את החתכים לפי השרטוט הקיים בתוך ה-DWG. בסדר? אז זה גם Mhm. שתכיר שזה פונקציה קיימת, שלא רק לבנות את הכביש מתוך הסנטר ליין, אלא לבנות הבנתי. חתכים מתוך כביש קיים כבר, זה גם אפשרות שהיא קיימת. אה, עכשיו, אחרי שבנינו את כל זה, מן הסתם אנחנו נרצה לעבור לניקוז. אז אם יש לך שאלות על כבישים, אז עכשיו. כן, רק שאלה קטנה, אם יש לי עכשיו עוד כביש שמתחבר לכביש הזה, כן. באיזושהי תכנון, נקודה, צומת כאילו. אוקיי, אז תכנון של צמתים זה כן פונקציה שהייתה קיימת בתוכנה, הבנו שהיא לא בנויה בצורה טובה, Mhm. ולכן הורדנו את זה, ואנחנו בונים את זה מחדש. אז כרגע הבנייה של החיבור בין הגבהים של הצמתים, זה כן, משהו שצריך לעשות ידני, הבנתי, כן. ואנחנו עובדים על לאפיין את זה מחדש ולבנות את זה מחדש. ידני זאת אומרת שאני
אני יכול לעשות את זה, בוא נגיד באיזושהי נקודה אני יודע שיש את אתה, החיבור. סליחה, משהו שלא אמרתי, שהוא נוגע מה שאתה ממש כן? שואל עכשיו. בתוך ה-cross sections, אתה מהמם. מתקרב לכיוון של צומת מסוים, בסדר? ממתי מתחיל איזשהו צומת, אז קודם כל אתה יכול לבנות, לעשות פה Enter, ולהוסיף פה צומת, בסדר? לתת לו שם שנקרא צומת, בסדר? ופה לשים את זה אחרי 210 מטר, בסדר? בסטיישן 210 אתה רוצה שיהיה מהמם. עוד חתך. וזהו, עכשיו יש לך ב-210 עוד חתך, אוקיי? אני עושה לו get t, get d, כל, מביא אותו, והנה, פה זה כבר, אני עושה לו גם אינטרפולציה כדי לראות. יפה, אז זה כבר חתך ב-210. זה אומר שבכל סטיישן לאורך הכביש אתה יכול לבנות חתך ולקבל יופי, את מצוין. הנתונים בחתך הזה. עכשיו, את הגובה. גובה החיבור אני צריך להכניס את זה ידני. יפה, אז גובה החיבור אתה יכול להכניס או ידני או לפי החיבור, לפי הגובה שאתה מאתר פה מתוך הזה, או בעצם ללכת לוורטיקל ולהתחיל לתאם את הגבהים, כי בוורטיקל ברגע שאתה תבנה פה עוד כביש, ברגע שתבנה עוד כביש כן? שמתחבר לכביש הזה, אז אתה תראה את הדגל פה. יופי, לזה התכוונת. אתה תראה פה כן, דגלים, דרך אגב, יופי. זה הדיץ', כן? זה הגובה תעלה שמתוכנן לנו. איפה זה? צהוב? כן, הצהוב. אז אז אתה תראה פה איזשהו דגל כזה עם החיבור של הצומת, וגם עם הגובה, כדי שאתה תוכל לדעת באיזה גובה לחבר אותם. מהמם. בסדר? אז בעצם הנתונים הם כאן. אוקיי, בסדר. רפרנסים גם אתה יכול להכניס, כי אם יש לך פה איזשהו קו בתים, או קו כלשהו שהוא צריך להיות איזשהו רפרנס בשבילך, אז אתה יכול בעצם להכניס אותו פה בתוך cross sections. אוקיי, אתה יכול ללכת כן. לפה, get references, ואז הוא לוקח את הרפרנס, אז אתה תראה כאן איזשהו קו עם הרפרנס של אותו קו שצ"פ, או מה שזה לא יהיה, בסדר? יש פה עוד כל מיני פונקציות, כמו attach ditch line, זה רק תראה לי את ה-get reference, מה שעשינו. זה, get reference, כן. כאילו להדגים את זה. כן. הנה, אני לוקח שכבה חדשה, אני קורא לה אה, בשם ה-layer 1, ואני עושה את זה ככה בצבע ירוק או כחול. למה אני עושה את זה כחול כזה? וזה נגיד שזה איזשהו קו של קו בתים, או קו לא יודע מה, אוקיי? או אפילו קו תת-קרקעי של מים או של חשמל, או איפה זה נמצא? כן, זה. איזשהו קו שאנחנו לא רוצים כאילו לראות, לפגוע בו. מהמם. בסדר? אז הנה, זה נמצא כאן. יפה. ואז, אתה רואה אותו, נכון? כן. רואים את הצבע? יפה, אז הוא נמצא כן. כאן, אני הולך ל-cross sections, ואני אומר לו get reference, ואז בעצם הוא פותח לי את רשימת השכבות, אז אני יכול או לסמן את השכבה, או אם אני לא זוכר את שם השכבה, או אני לא רוצה מהמם. לגלול עכשיו עד שאני אגיע לשכבה שאני מחפש, אז אני עושה פשוט select, ואני הולך לכאן, לוחץ על זה ועושה enter. ואז הוא מקפיץ לי לבד את השכבה, ואני עושה אוקיי. ואז הוא אומר, יפה, סיימתי, אוקיי. עכשיו אני לוחץ apply. שנייה. והנה, אתה יכול לראות כאן, layer 1, את הרפרנס שלי. בסדר? שנייה, בסדר? איפה? זה המיקום. זה המיקום, נכון. והגובה?
גובה לא הכנסתי גובה. לא הכנסנו. הנה, אתה רואה? אבל עכשיו אתה תראה את זה יש לאורך כל לשונית עכשיו כאן, נכון? אני יכול לשנות את הדיזיין הזה לרפרנס, נכון? כן, כן, אני יכול ללכת לדיזיין, ופה לעשות שהסגירה, למשל זה הסגירה, הסגירה היא תמיד נמצאת אחרונה, אני חושב. הנה, זה הסגירה, אוקיי. זה בעצם הנקודה הזאת. אז Mhm. אני יכול להגיד לו שהסגירה היא תהיה לרפרנס, אם אני לא טועה. אבל אין אה, לו גובה. מה זה? לא, זה לא זה. לא, אני אומר, כאילו, אני יכול לשנות את הכל, אני לא רוצה עכשיו את המלבן הזה של הדיזיין. יש מלבן של רפרנס, נכון? כן, כן, לא, ודאי. כן, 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 בהחלט. פה. זה מה שאתה מתכוון. בדיוק, references, הנה. בדיוק. כן. אתה יכול גם להוסיף ידנית, כן, reference. ועכשיו אני יכול להגיד לו שייקח את הגבהים מהטופוגרפיה גם, נכון? או שזה מה שהוא לקח עכשיו. גבהים, עכשיו הוא לקח גובה, האמת, אני לא יודע מאיפה, כנראה מהטופוגרפיה. כן. או, כן, כן, כנראה מהטופוגרפיה. בואו נראה. 764, אה, אז כאן זה 760, כן, 764, וואה, זה גבוה, זה כאן, לא יודע מה זה. זה בדיוק, זה כאן, לא יודע מה הוא לקח. אז אני יכול להגיד לו לשנות את טוב. זה דרך הכלי כן, הזאת בוא נעשה העצבנית. גובה, נגיד ניקח גובה של פה זה 736, נכון? לפי Mhm. פה, לפי מה שאני רואה כאן, elevation כן. 736. בואו ננסה 736. אוקיי, אז אני אעשה apply, אז הנה, 736. בסדר? כן, כן. אוקיי. ואז אני יכול בעצם לעשות על השורה הזאת, send to, פה אי אפשר send to משום מה, בואו נראה. הנה, send to, לשלוח את Mhm. ה... entire row, לשלוח אותו לכל החתכים שלי נגיד, לעשות אוקיי, ואז בכל מקום שאני אלך, בוא נראה אם זה שלח אותו, טוב, כנראה פה הוא לא שלח אותו כמו שצריך, טוב, send to ב-references הוא כנראה פחות, צריך לבדוק אותו, send to אוקיי. ב-references, טוב, אוקיי, אבל זה בגדול הרעיון של טוב, זה מוכן, כן. רפרנסים. כן. יש פה כל מיני פונקציות נוספות, אבל נראה לי שזה בגדול להגביה את הכל בכמה גובה מסוים, או להוריד את הכל בגובה מסוים. עכשיו, איך אני מייצר תוכנית מכל זה? איך אתה מייצר תוכנית מכל זה? אתה הולך ל-Frames Maker, General, Frames Maker. כאן אתה הולך בעצם מה שאתה צריך לעשות כאן זה ליצור בעצם פריימים בגודל שאתה רוצה, ואז הוא יוציא לך את זה לגיליון. עכשיו, Mhm. אה, אתה יכול לבנות פה איזשהו דף A0 או A2 או לא יודע איך אתה מייצא, אבל כמובן שאנחנו לא מנסים, נטריח אותך עד כדי כך, אתה הולך ל-Options, אתה בוחר נגיד A0, בסדר? לוחץ OK, ואז יש לך פה כפתור שנקרא Locate Frame on Drawing, זאת אומרת אתה רוצה לשים את הפריים הזה של A0 על השרטוט. אז אני לוחץ על זה ומכניס אותו על השרטוט. Mhm. עכשיו, זה די פשוט, כי אני רק צריך לקחת אחד כזה, קודם כל אני אזיז אותו קצת, בואו נעשה move, ניקח את זה, מכאן, נביא אותו נגיד לכאן, יפה. עכשיו אני לוקח את זה ואני מייצר פריימים כפי הצורך, אני עושה קונטרול C,
מעתיק לי פה עוד פריים, וקונטרול V עוד פריים, ועכשיו אני אעשה פריים שהוא ברוטציה. שנייה, אני עושה את זה כאן, אבל אני אעשה ממנו רוטייט, כדי להראות לך איך זה עובד. אני עושה רוטייט, ואני רוצה לקחת את הדבר הזה, ובעצם להזיז אותו טיפה, שהוא יהיה בצורה כזאת, אוקיי? אוקיי, זאת אומרת, הפריימים שלך הם לא חייבים להיות מיושרים, אלא כן. הם יכולים להיות בכל זווית שאתה רוצה. בסדר? וזהו, עכשיו נגיד יש לי 4 פריימים. אני עכשיו יוצר כאן 4 גיליונות. אז הנה אני עושה 1, 2, 3, 4. בסדר? לחצתי 4 פעמים על הכפתור הזה של New Border. אז בעצם יש לי פה 4 פריימים. ואז אני הולך לראשון, עושה Select, ובוחר את הפריים הראשון ועושה Enter. אז פה אתה רואה שב-XY הוא הכניס לי את הגבולות של הפריים. אחר כך אני הולך ל-2, עושה Select, מכניס את הפריים השני, ועושה Enter. אותו דבר ל-3, Select, מכניס את הפריים השלישי ועושה Enter. 4, Select, מכניס את הפריים האחרון, לוחץ Enter, ועכשיו רק נשאר לי ללחוץ Apply, והוא מייצר לי גיליונות. ארבע גיליונות במקרה הזה. כשבכל גיליון מה שאני מקבל זה מסגרת קואורדינטות, חץ צפון, מפה של התוכנית כולה, לוגו של החברה, שאת זה אתה יכול לשנות ללוגו של החברה שלך, בסדר? וכמובן הפריים עצמו. בואו נלך לפריים מספר 1, שהוא היה ברוטייט. אתה יכול לראות שפה מסגרת קואורדינטיבית מתאימה ברוטציה. כן. בסדר? יופי. וגם חץ הצפון מצביע על הצפון. בסדר? אז זהו. מפה אתה עושה פלוט, ומתחיל פשוט מדפיס את זה איך שאתה רוצה. אוקיי? חסר לנו קווי גובה כאן, נכון? איזה קווי גובה חסר לך? לא, של הכביש עצמו, המתוכננים. של הכביש? עכשיו? למה? יש פה. כן, יש. הנה. יופי, אז... מצוין, אז אני לא צריך לעשות איזושהי פעולה בכדי לייצר אותם, זה מיוצר אוטומטי. מה, קווי הגובה? כן. קווי הגובה, אם אתה זוכר, כשעשיתי apply, כשעשיתי כן? create layout, פה, כשעשיתי בקרוס סקשן, נכון. עשיתי create layout, אז הוא שאל אותי מה אני רוצה לבנות, אמרתי גם הבנתי, נכון, טריאנגל וזה, נכון. אז הוא אמר לי, אז בניתי שם גם את ה... זה גם בקרי לאאוט. פה ב-create layout, אז בניתי גם contours, בסדר? דרך אגב, זה אותו פקודה שאתה עושה כשאתה הולך ל-horizontal alignment, גם פה אתה עושה apply, אז אתה מקבל את אותו חלון. רק בהתחלה עשינו horizontal alignment, לא היה לנו cross section, אז הוא לא יכל אוקיי. לצייר לנו contours, לא יכל לצייר כלום. אוקיי, זה אותו זה. זה בגדול לתכנון וגם לייצוא של התוכנית, תוכנית לביצוע. נעשה מעבר על תוכנית, על sewage, על drainage. כן. אוקיי. אני הולך לפייפליינס. זה מאוד מאוד דומה, בסופו של דבר הרעיון התכנוני הוא מאוד דומה. אני הולך לפייפליינס, גם כאן לפי הסדר, פייפליינס ליסט, כמו רודס ליסט שהיה לנו, layout, חתכים ודוחות בסוף. אז אני הולך לפייפליין ליסט, כאן אני מגדיר את הצינורות שאני רוצה, 1, 2, 3, 4 וכו'. אני אשנה את זה מ-water supply
drainage, ניקוז, כי לניקוז יש מאפיינים שונים. כאן יש לי כפתור שנקרא Units Control, לשלוט על היחידות. אוקיי, אז נגיד בדריינג' אני עובד לפי מילימטרים, סנטימטרים וכדומה. אני עושה אוקיי. ועכשיו, כמו שעשיתי בכביש, אני בעצם יכול לקחת את הפוליליין שלי ולבנות, להתחיל לבנות איזשהו קו ניקוז. בסדר? אז זה יהיה, אתה יודע מה? ניקח שהקו על הכחול הזה הוא יהיה הקו של הניקוז שלי. לא, בסדר? אני אתנסה בכביש, זה יהיה קצת אמיתי. יותר בכביש, אין נכון. בעיה. בסדר? שים נגיד כאן. אני עושה כל 20 מטר? כן, אפשר. 20. גם פה 20. ואז הוא מבין שכל מקטע, כאילו בעצם הוא שם לי שוחה שם? בדיוק. אוקיי? אז יש לי פה את הקו שלי. אני הולך לפייפליין לאyout. אני לוחץ select. ואני לוחץ על הקו שלי ועושה enter. עכשיו, בדומה לכביש, מה שנוצר לי פה זה טבלה. פה יש קואורדינטות. וכשאני עושה apply, אז התוכנה סורקת את הקואורדינטות. אחד מנו לאחד, אחד מנו לשתיים, לוקחת את ה-XY שלהם, ובונה מזה את הצינור שלי. בסדר? זה אומר שבאותה צורה, אם אני ארצה אה, להעריך את הכביש, או לעשות כל מיני מניפולציות כאלו, אני צריך שתהיה בעצם התאמה בין הקואורדינטות, ובין הטבלה של התכנון. בסדר? כן. לוחץ apply, ובעצם נוצר לי פה שוחות, בסדר? כל 20 מטר. פה השוחות הן עגולות, אבל אפשר לשנות אותן אם אני רוצה לעשות. אני הולך ל-Options, אני רוצה שהשוחות יהיו מרובעות, ואני לוחץ apply שוב, קבל שוחות מרובעות. איפה שינית את זה? לא שם לב. מה זה? סליחה? איפה שינית את זה למלגינים? Options. Options, Options? כן. Manuals Profile, יופי, כן. Round או Rectangular. יפה. אה, עכשיו, כאן להזיז שוחה קצת יותר פשוט ממה שעשינו בכבישים. בכבישים אנחנו גם נשנה כדי שזה יהיה כמו כאן. להזיז שוחה מאוד פשוט. אתה לוחץ על השוחה, מזיז אותה הצידה, לוחץ apply, והיא זזה. בסדר? זה יותר פשוט מאשר להזיז את הקואורדינטה וכולי. כאן גם הקואורדינטה זזה באופן אוטומטי. אה, מה עוד אנחנו רוצים? יכולים להכניס פה שוחה נוספת, בסדר? למשל, אם אני רוצה להכניס בין 3 ל-4 שוחה נוספת, אז אני יכול ללכת בין 3 ל-4, להוריד את 4 שורה על ידי לחיצה על Enter, ולהגיד לו בסטיישן מספר 50, תכניס לי שוחה נוספת. אני לוחץ apply, ואז הוא לבד מכניס שוחה נוספת. והנה, אתה יכול לראות את השוחה הנוספת בין 3 ל-4. אוקיי? דרך נוספת זה כמו שאמרתי, לעשות פיק, להוסיף קואורדינטה, ואז להכניס את הקואורדינטה כאן לרשימה של הטבלה. בסדר? זה כן. תנוחה. אני עובר לסקשנס. כאן זה בעצם עובד עם חלון שהוא חלון אוטוקאדי, בדומה למה שאתה הולך לראות שיהיה בכבישים. פעם ראשונה הוא טוען את האוטוקאד מחדש, אבל אחר כך אתה תראה, אנחנו ניכנס ונצא במהירות.
אוקיי. כשאני לוחץ apply, אז אני מקבל כאן בצד ימין, שמאל, את הקרקע, כמו שראינו בכבישים. נקרגל כאן את הטבלה, אז גם כאן אפשר לשלוט בקנה מידה, באותה צורה, גובה ורוחב. מקבל את הקרקע, וכאן, אם אני מעביר לדיזיין, ואני עושה get d, זאת אומרת, תביא לי את הנתונים של הדיזיין, אז אני אקבל את הנתונים של הכביש. כאן אני רואה שיש פה איזשהו abnormals. שנייה. אוקיי. קצת. נעשה apply, ואני מקבל את הקרקע. אז בעצם הקרקע, טוב, כנראה שהיא נמצאת ממש למטה, כן. אוקיי? זה בעצם הקרקע מתוכננת, קרקע קיימת נמצאת, סליחה, הקרקע מתוכננת של הכביש, זה הקרקע המתוכננת של הכביש, וזה הקרקע הקיימת. עכשיו, כשאני ארצה לבנות תוכנית ניקוז לדבר הזה, אז שתי אפשרויות, כמו שאנחנו רגילים, או מטבלת התכנון, או לקחת פוליליין ולתכנן. אני לוקח פוליליין, מכניס אותו כאן, מוציא אותו כאן, לוחץ Enter ו-Apply. ברגע שלחצתי Apply, הנה, קיבלתי את העומקים, קיבלתי את השיפוע, כמובן שזה שיפוע אחיד במקרה שלנו, ולהכניס דיאמטר, אז נגיד 100, בסדר? אז קיבלתי פה גם דיאמטר של 100. אם אני רוצה ליישר פה בין כניסה ליציאה, אז אני יכול להכניס פה דרופ. יש פה כפתור שמחשב את הדרופ באופן אוטומטי, לפי, בעצם צריך להתחשב בגודל השוחה, אז בעצם קודם כל צריך להתחשב את גודל השוחות. גודל השוחות הוא תלוי בעומק שלהם. ולכן אתה יכול בעצם ללחוץ כאן על הכפתור שנקרא size, והוא יחשב לך את גודל השוחה אוטומטית לפי העומק שלה. ברגע שאני אלחץ כאן, אז הטבלה size תתמלא, אוקיי? הוא מילא את זה לפי העומקים, לפי התקן הישראלי, שאגב נמצא כאן בתוך Options. אתה יכול ללכת ל-Manholes Size Table, ולשנות את זה, את הסטנדרט. כאן יש לך לסקוואר ויש לך לראונד, לשוחות עגולות ושוחות מרובעות. ובאמת קיבלתי כאן לפי העומקים, כאן זה 80-80, כאן זה 80 על 120. ברגע שיש לי את זה, כמובן אני יכול לעשות apply, ואז כאן, אם אני רוצה שבעצם יחשב לי את הדרופ באופן אוטומטי, אני לוחץ כאן על הכפתור הזה, והנה הוא הכניס לי דרופים באופן אוטומטי. כשאני אלחץ apply, אז אני כבר אקבל מעבר חלק בין קטעים של הצינור. בסדר? כן. יפה, אותו דבר לגבי wall thickness, עובי של הדופן, receptors, אני רוצה להעמיק את השוחה מתחת לצינור, נכון? שמים 20 סנטים או משהו כזה בשביל שהבוץ יתרכז פה. אז כל הדברים האלו נכנס כאן, פופ, אם אני רוצה להגביה את השוחה מאיזושהי סיבה מעל פני הקרקע, בדרך כלל עושים את זה כשהשוחה בשטח כזה, אז אתה רוצה להגביה את השוחה כדי שלא תחפש אותה. מה עוד יש לי להראות לך פה? שרוולים, אני לא יודע אם משתמשים בשרוולים בניקוז, לא משתמשים, נכון? לא. לא משתמשים בשרוולים בניקוז. עכשיו, בשביל להזיז פה כמו שאמרתי, אתה יכול לעשות הזזות בתוך הטבלה, אבל אתה יכול גם לעשות הזזות מהשרטוט עצמו. זאת אומרת שאתה יכול לקחת למשל את השוחה הזאת
ולהוריד אותה טיפה למטה, אבל בשביל לעשות את זה אתה צריך לוודא שאתה נמצא באורטו מוד, אוקיי? שבעצם אתה מזיז אה, רק, אה, רק למעלה ולמטה, שזה לא זז כן. לצדדים, אוקיי? וכאן בעצם כשאתה מוריד את זה למשל למטה, שנייה, כשאתה מוריד את זה למטה בעצם יש שתי אפשרויות לגבי מה שיקרה מצד שמאל להזזה, אוקיי? אני לוחץ על זה, מוריד את זה למטה, מה אני רוצה שיקרה עם הדבר הזה, כן. עם ההמשך? או שהכל ירד, ישמור על השיפוע והכל ירד ביחד איתו, או שאני רוצה רק להוריד את זה וכל האינברט לבלים פה נשמרים איפה שהם עכשיו. אז בעצם אני בוחר כאן פיקס invert level או פיקס slope. אם אני בוחר פיקס invert level, אז רק זה משתנה וכל ה-invert levelים נשארים פיקס. אותו דבר במקום, אני לחץ פה apply, הוא יזיז לי רק את זה. בסדר? אם אני בוחר, אחזיר את זה שנייה. אם אני בוחר פיקס slope, אז ה-invert level משתנה וכל הסלופים משתנים, נשארים קבועים. כשאני אוריד את זה למטה, תראה שבעצם הכל ירד ביחד איתו למטה. בסדר? זה הבחנה שחשוב להכיר. וגם כאן, ברגע שסיימת את כל האירוע הזה, close, אתה הולך ל-pipelines, reports, ואתה יכול להוציא דוחות לדריינג' איזה עם דוח? דוח כמויות, כמויות. quantities, ואתה מקבל, סליחה, זה לא הדוח הזה, מה יש פה? הנה, דוח, אתה מקבל אותו לפי עומקים גם, חושב לפי עומקים, את כל המספרים שאתה צריך של השוחות, זה ספציפית ל-quantities, אבל יש לך פה גם למפורט של השוחות, עם ה-XYZ, עומקים, כן. מרחקים, כל מה שזה, גם את זה אפשר להוציא לאקסל והכל. ודבר אחרון זה חציות. חציות, הרבה פעמים של קווים נוספים, יש לך שתי אפשרויות, ואני אבנה פה איזשהו שכבה נוספת, בזה אנחנו נסיים. שכבה אחת של electricity, לצורך הדוגמה, ושכבה אחת של גז. את הגז אני אסמן בצבע אה, צהוב, ואת האלקטריסיטי בצבע כתום. בואו נשב שנייה על האלקטריסיטי. נעשה פוליליין אחד, מכאן לכאן, ועוד פוליליין אחד, מכאן לכאן, בסדר? ועוד אחד, מכאן לכאן. ואם אני אעבור עכשיו לשכבת גז, אני אעשה רק אחד בשביל ההדגמה. אז בעצם נדגים פה שני דברים. זה יהיה הגז. עכשיו אני הולך ל-pipeline crossings, חציות, ואז יש לי בעצם שתי אפשרויות. או שאני לוקח select ואני מכניס את הקו החוצה, אני לוחץ עליו ואני עושה enter, הוא מביא לי פה את החצייה, את הסטיישן, את ה-invert level, את השם של השכבה, אני מכניס לו גם דיאמטר, כן, נגיד 200, לא, זה גז, זה מאוד, צריך להיות מאוד קטן, סתם אני אכתוב פה 50, אוקיי? זה אפשרות אחת. עכשיו, אם יש לך הרבה חציות ואתה לא רוצה לעבור אחד-אחד, אז אתה הולך לפילטרינג, סינון, ואתה בעצם בוחר את השכבה של החציות. או שאתה לוחץ סלקט, עושה סלקט על אחד מהם,
לוחץ Enter, הוא כבר מקפיץ את זה לשכבה אלקטריסיטי, וברגע שאני עושה פליי, הוא יסרוק את שכבה אלקטריסיטי, ואת כל החציות הוא יכניס לי לתוך החתך. אז אני עושה פליי, והנה, קיבלתי 3 חציות. אני עושה אוקיי, close, ועכשיו כשאני אלך ל-sections, אז אני אקבל פה את כל החציות. בסדר? אלקטריסיטי, גז, invert לבלים, קוטר, 50, כמו שאמרנו, וכולי. טוב? אז בעצם אני הכל. מקבל את זה גם בכביש, החתך בכביש, לאורך. בכביש בעיקרון יש את זה, אבל, שם יש לנו בעיה עם הקנה מידה, שעוד לא סידרנו, אז אני אומר לך מראש שיש לנו הבנתי, איזושהי בעיה אוקיי. שאנחנו עובדים עליה. Mhm. אבל באופן עקרוני, כן, בוודאי, גם בכביש. עכשיו, החתך לאורך הזה מוכן, אני יכול לקחת אותו לאוטוקוד, נכון? זה החתך או שאני עושה, אם אני רוצה לייצר עכשיו את הגיליון. אתה יכול לעשות DXF, להוציא אותו החוצה, באופן עקרוני זה DWG. אם אתה הולך לתיקייה של הפרויקט, יש לך את ה-DWG הזה נמצא שם, אתה יכול להעתיק אותו ולשלוח אותו, להדפיס אותו, מה שאתה רוצה. איזה תיק יש של הפרויקט, איפה זה אומר? התיקייה של הפרויקט, אמרנו, זה נמצא פה בתוך טסט 5, בסדר? כאילו אם אני הולך לשם, הבנתי. כן. אוקיי. וגם אם לא, וגם אם אתה לא רוצה ללכת לטסט 5 וזה, אז אתה יכול לעשות Mhm. save as, כן? הבנתי, ומה עם החתכים לרוחב? אם יש חתכים לי כאילו, לרוחב, אוקיי, אז חתכים לרוחב, אה, cross sections, גם כאן יש לך frames division, ואז אתה אומר לו איך אתה רוצה לקבל את זה, איזה קנה מידה, איזה Mhm. גודל דף, איך אתה רוצה לקבל את זה בתוך, כאילו, עמוד אחד לכל חתך, או שאתה רוצה לקבל את כל החתכים על גיליון אחד, אתה רוצה לסדר את זה בשורות או בעמודות, כל הדברים נמצאים פה, ואתה מייצג קובץ של החתכים. מה זה למטה create single file או multiple files? כאילו לעשות אה, קובץ אחד לכל חתך, או קובץ אחד לכל החתכים. הראשון זה קובץ אחד לכל החתכים? סינגל זה קובץ בודד, סליחה, כן, סינגל זה קובץ בודד, שבתוכו יש את כל החתכים. מולטיפל פיילס זה מולטיפל Mhm. לייאוטס, זה מספר מרובה. אז הראשון עדיף, נכון? כמובן. הראשון עדיף אם אתה, תראה, יש כאלו שעושים נגיד תיקייה של חתכים, ואז הם, כאילו אתה רואה, אתה פותח איזה חתך שאתה רוצה מתוך התיקייה. הבנתי. יש כאלו שהאמת אני גם חושב יותר הגיוני לעשות דף אחד עם כל החתכים בפנים, אבל כל אחד אתה יודע. חתכים לאורך אם יש לי, אז זה אותו דבר? מה זה, סליחה? בחתכים לאורך אם יש לי כמה חתכים? חתכים לאורך, כן, איך אני מוציא את עובר הגיליון? ל-vertical alignment, גם כאן באופן דומה. יש לך פה DXF, Mhm. אתה מוציא אתה בוחר את הסקייל, בוחר את הגודל דף. כן, כבר בחרתי אותו, אבל נכון. זה תלוי, יש מקומות אתה יכול ללכת גם by road length, כאילו, לפי האורך של הכביש. ואז בעצם הוא מראה את זה לפי האורך של הכביש. בסקייל אני שם כאן את ה-100,000, אותו דבר? כן, 100,000 זה אוקיי. סטנדרטי, כן. וזהו, אתה עושה אוקיי, הוא שומר לך קובץ. בכביש אמרנו זה לפי הפריימס, נכון? בתנוחה. כן, אז נוכל וכאן זה למשל, ה-DXF, כאן זה DXF, כן. ובניקוז אני יכול לקחת, להעתיק, להדביק, כי זה פותח חלון של אוטוקאד. כן, הכל גם, כן, הכל בסוף אוטוקאדי, כאילו. כן.
יש עוד משהו שאני צריך לדעת? אם יש לך עוד שאלות, לי אין בבקשה. שאלות. אוקיי, בסדר, לא אז חושב שיש לי שאלות. אני חושב שהקפנו פה בגדול את רוב הדברים העיקריים של התוכנה. וזהו, אם יש לך המשך שאלות בעתיד, תמיד אתה יכול לפנות, יש גם ספר הסברים מפורט. אז איפה ספר ההסברים? ספר ההסברים נמצא בעצם כשאתה נכנס לתוך התוכנה, Help User Manual. אה, יש את זה בעברית וגם באנגלית. יופי, מצוין. בסדר? פה למעלה. כן. ואם אתה מסתבך, אז לשאול אותנו וגם ננסה לעזור. יופי, אני מאוד מודה לך. עזרת בשמחה, לי מאוד, הכל היה ברור, אני מאוד בבקשה, מודה לך. ושיהיה בהצלחה. תודה רבה לך. להתראות. רק את הסרטון אתם שולחים לי, נכון? של כן, כן, ההקלטה. כמובן. יופי, מצוין. רן, אתה שומע? טוב, בטח זז. אז כן, בסדר, תודה רבה יופי. ובהצלחה. תודה רבה לך. להתראות. ביי ביי.